אנחנו עכשיו עם הסיפור הבא, ערבי מסריח, ערבי מניאק. אלו הברכות שסיפקה לקוחה של רשת חנויות הבגדים מנגו לאחד העובדים שם. כעת היא תשלם על זה 75,000 שקלים. זה קורה אחרי שהיא גם בדתה סיפור על תקיפה. הנה התיעוד שהיא העלתה לרשתות החברתיות. סליחה? הוא המנהל שלכם? הוא החליט שהוא לא עושה לנו חשבון. אפשר לדבר עם מישהו מעליו? מה השם שלו? מה השם שלו? אני רוצה להתלונן עליו. אני לא מבינה, מנגו שלו בבעלותו? מנגו לא שלו, והוא גם לא יהיה יותר במנגו, אל תדאגי. שילך לחתום בלשכה, כמו כל הדפרים. אנחנו נראה את הפרצוף של הישראלי המכוער, שהוא גזען, הוא לא נותן שירות בגלל שיש לך כיסוי ראש על הראש. איך אנחנו עומדים בתור, ואנחנו מעכבים פה את כולם, כי יש פה מוכר שהוא מציג את עצמו מנהל, והוא ערבי שלא מוכן לתת שירות ליהודייה. אני אדאג אישית שאתה לא תעבור. שיפטרו אותך, אתה לא כאן לעוד הרבה זמן. הוא מזמין לנו הבטחה כי הוא לא רוצה לתת לנו שירות. הוא מזמין הבטחה שאנחנו מחזיקות טלפון ביד, אז הוא נורא מתעצבן, כי הוא יודע שהוא הולך מאוד לאכול אותה. כן, אלא שאחר כך, בזכות מצלמות האבטחה בחנות, התברר שזה לא שהמוכר סירב לתת שירות, אלא לקוחה היא זו שתקפה אותו בקללות ואף זרקה בגדים על הרצפה, ואחר כך כאמור טענה שהוא תקף אותה. מצטרף אלינו בעניין הזה עורך דין אייל אבידן, שלום. שלום אריק. שמע, הסיפור הזה יכול להיגמר אחרת לגמרי אם לא היינו מקבלים את חומרי הצילום האלה שחשפו סיפור אחר לגמרי ממה שהיא טענה בתחילת הדרך. נכון מאוד. אותה גברת שנתבעה בעצם בנתה לעצמה איזשהו סיפור שמונע כנראה מהשקפות העולם שלה כלפי ערבים, פרסמה אותו קבל עם ועדה. המזל, כמו שאתה אומר, זה שאנחנו הבאנו את זה לבית המשפט וחשפנו את האמת. כן, והיא בתחילת הדרך מספרת סיפור אחר לגמרי. שהוא שקר וכזב. הסיפור שהיא מספרת הוא שקר וכזב. היא בעצם פרסמה פוסט וסרטון שאין שום קשר בינם לבין המציאות. הסיפור האמיתי הוא שבעצם היא התנהגה כלפי המנהל של מנגו בצורה מאוד גזענית. היא הרשתה לעצמה לדבר אליו כמו שהיא כנראה לא הייתה מדברת למוכר יהודי. והוא גם מוצא את עצמו בעיצומו של איזה קמפיין שכולם בטוחים שהוא מפלצת, ולך עכשיו תוכיח שאין לך אחות. זו הייתה המציאות שלו למשך תקופה מאוד ארוכה. ההליך הזה הוא הליך שנמשך למעלה משנתיים. במשך למעלה משנתיים הוא היה צריך להוכיח שאין לו אחות. כאשר הרבה מאוד אנשים בעצם ניזונים מהפוסט שלה וחושבים שהוא באמת בן אדם כזה רע וגזען ותוקפן, אבל כמו שאמרנו, בסופו של דבר האמת נחשפה, פסק הדין מדבר בעד עצמו, ומסתבר שמי שהגזען פה זה דווקא לא הוא, אלא אותה לקוחה. ו-75,000 שקלים זה סכום משמעותי בתביעה כזאת? כאילו, על פניו זה נשמע לא מעט, אבל... פיצוי ברף הגבוה שלו. פה מדובר בעצם בשילוב של שתי פגיעות בשם הטוב. מצד אחד, אותה גברת הציגה אותו כמוכר גזען, שלא מוכן לתת שירות ללקוחה בגלל שהיא דתייה וחובשת כיסוי ראש. ומצד שני היא גם הציגה אותו כתוקפן. הלוואי שבתי המשפט קצת יותר יחמירו את הענישה עם אנשים שמרשים לעצמם ככה מאחורי מקלדת להכפיש ולהשמיץ ולפרסם דברי בלע. בקיצור, שימו לב מה אתם מפרסמים בפייסבוק, זה יכול לעלות לכם 75,000 שקלים. תודה לך, אריק. תודה. תגובת עורך הדין מנשה ידו שמייצג את הנתבעת. לכל סיפור יש שני צדדים, ובית המשפט ראה כאן למרבה הצער רק את הצד שכנגד, ומכל מקום פסק פיצויים בשיעור חסר פרופורציות עבור טענה לעלבון. לא מדובר בפיצויים אלא בענישה מופרזת.